בוא נביא לה את המטה. נחלק לה מתנה. משאית עם כדורים. נפתח לה. בוא נפתח לך. בקדימה. בקדימה. הנה. אני הולכת לכרמים. הרובה שלי. למה אני את הרובה שלי? הנה. הרובה שלי. כמו מגע. תראו. תראי, יוצא פה כדור. הוא בורח לנו. תביאי את הכדור. תביאו את הכדור ילדים. תביא לה אחד, תביא לה את הכתום. עכשיו ניתן לה לשחק, היא שלה. תשתה מתרומה שלי 2. זה רק שלי. אמא קנתה לך מתנה. זה נורא. כן, יש עוד הרבה מתנות. רוצים עוד מתנות? כן. תביא לה את המתנה הזאת, הגדולה הזאת. יש לי. לא, תביא את המתנה הזאת עכשיו. תראי. יש לי. עושים ככה. תביא אותה לכאן ונפתח אותה ביחד. ככה. תביא לי. תחזיק בקצה. אני אעשה ככה. קיקי. זה לוח מיוחד. תראו. יש לי בבית. תראו, פה אפשר לקשקש ולצייר. יש לי מהבית. אבל אני מסכימה לכם ביחד. תראו, יש כאן גם מגנטים של אותיות. עכשיו לא נוציא את הכל, נוציא רק קצת. יש כאן טוש, תפתח אותו. יש כאן מחק. ואפשר לצייר ולקשקש ולמחוק. יפה! מגניב, לא? זה ממש מגניב, זה הרובה הזה, זה הכי מגניב. איזה רובה? גם זה וגם יורה. זה גם משאית. גם משאית.
ותראו, יש כאן גם אותיות, הן נדבקות. הנה י' קטנה, ב', נ' נחש, יש כאן את כל האותיות. תעשי ככה. הנה ג' מהגלצה. זה נקבע. ואיזה אותיות? א', זאת, לה. מ'. נכון. זה כתוב, זה כתוב, זה כתוב, זה כתוב. נכון. שניהם כתומים. שתיקה. תפתחו. תפתחי איתי ביחד, בואי. יופי! וואי! קיבלת בובה יפה כמוך. מתנה בובה עם צמות. רגע, אני אתחיל קיבלה את זה לימי. וגם יש לי כאן בקבוקים. תראו, יש לה בקבוק עם חלב. אפשר להביא לה חלב וגם מקצה. וגם עגלה. ראיתם? כיף לך לקבל מתנות? תראו, עגלה. סברת את זה לחתיכות? בסדר. לא כדאי. לא כדאי לסגור את זה לחתיכות. זה לא פצלה. אבל ששלים הביתה. לא. יום הולדת נשאיר לה. חג לה שמח וזה לה פורח היום יום הולדת לאורה. מזל טוב, את בת שנה! יש לה יום הולדת. איפה שלי? זה שלך. רגע, אני אעשה לך בי. רק אני. ברוך אתה. תברך. איפה שלי? זה שלך. אמא עושה לך את החתיכה. ככה זה. גדול. חיכית הרבה זמן לאוכל. זה טעים מאוד. אני גם עכשיו לך תוך לבד. בואו. נאכל לבד, לא תאכל כלום. אני בא אלינו, בוא יפיו, פה, לא תאכל. קודם כל תראי, שבת לידי. זה שלי! שלך, חיים שלי. לא, אבל כזה. תעשה חתיכה אחרת, לילי. שלא יתלכלך לך החולצה. טוב. טוב? זה ממש יכול ליפול. זה, איתם.
זה גדול מאוד. לא יודע. זה גדול מדי, זה לא מצליח להיות בחפית. הלל? די. מה זה? זהו, שמעני שזה טעים. דובדבן. אתם אוהבים דובדבן? אבא ומטמטם. תקחי את הכפית. אבא תחת לנו. לחיים. אבא. חשוב היה גבוה לך. נגמר. לא. שמעת ביס? טעים. אנחנו לא מגובים מזל טוב! תשים לה ביס בפה קטן. לא אותה. רגע, עכשיו אבא יביא לנו ממנו. חכה פה, אבא יביא. הנה אבא יביא, שב. ביי. גם לך אני אביא. ואישה שהבאת מגוונים. עוד. מה הגוונים שם? הלל בא אליי. בוא, אני חשוב לי לשטוף אותך במים. בוא. רצה? מובנת. כל כך מתרגשת שנולדת. מתק שלי. טעים. בראשית החיים שלה. השנה הזו חשובה. שמעת את הציפורים? ברור שלך אנחנו מאחלים לך ליום הולדת. שלך תמיד דוד מסוק, ותמיד מלא אור, תתמור לסתורה שלך ותמיד תתפשט לחיות את החיים שלי. תמיד נתנו לך תתמור כמו שאת לך בעולם הזה. די. תאיר את כל העולם הזה. תלקק את זה. למה את מאחלת לי על השיתוש? אני מברכת את ראשית תורה בוא אליי. להיות אור גדול בכל מקום שהיא מגיעה אליו, בשובבות ובחיננית שלך. נהיית את הבית שלנו באור גדול גדול לפני שנה. ונברך אותך. אני מברכת אותך שתמצאי חן וזכר בעיני אלוהים ואדם. ונשאייך בשם שמיים. אז תמשיכי לגדול ולהיות הילדונת היפה והמתוקה שאנחנו הכי אוהבים, שבלעדיה המשפחה שלנו פשוט לא אותו דבר. ללי, אתה רוצה לברך את אחותך? ומה אתה רוצה להגיד לה מזל טוב ושכיף לך לשחק איתה ולעשות איתה צחוק ובלבול כל לילה? עכשיו היא אבובה לא יכולה.
ממש. חמודה. ברוכה שלנו. זה נר, זה לא אוכל, זה נר. זה נר יום הולדת. מספר 1. תפתח לי. תפתח לי, אמא. אמא, תפתח לי. לא. יאללה, בוא נזוז. יאללה, עוד מעט חג שבועות מגיע. אמא, תפתח לי.